And now the end is near. מייקל קווהזי, זכרו לברכה. סיפור יהודי, סיפור ישראלי, סיפור מקבי מרגש. מייקל בן יחיד להוריו בהונגריה, רואה את זוועות המלחמה ההיא, את האש. מייקל שהוריו ניסו להציל אותו ושלחו אותו לבית יתומים, אבל הוא ברח בלילה הביתה וניצל, כי בבוקר הוצאו הילדים להורג בידי הגרמנים. מייקל הנער שמגיע לאנגליה, מצטרף אל תנועת מקבי, ומהר מאוד הופך לאחד ממנהיגי התנועה, למזכיר ולגזבר כבוד. ואחרי שמארגן את המשלחת הבריטית למשחקי המקביה, מגשים את חלומו. 1968, משפחת קווהזי עושה עלייה. מייקל משקיע בארץ את המרץ והכישרון, ומטפס במהירות בסולם ההצלחה ככלכלן ורואה חשבון. וכדי להשלים את חובתו הלאומית, הוא מבקש להתגייס למילואים, ועובר הכשרה צבאית מהירה וקורס חובשים. אולם עד מהרה בולטים כישוריו המיוחדים. מייקל עובר לשרת בדובר צהל, קצין הסברה במדים. אבל ליבו של מייקל מעבר לכל פעילות אישית ופרטית, ליבו נושא אותו אל מקבי, תנועה עולמית. ושוב, מתוך ערכים ומנהיגות שקטה ונבונה, מייקל הוא מבין אלה שמזניקים את מקבי, להיות תנועה עולמית ומכובדת במדינה. 8 שנים הוא גזבר כבוד ואחר כך יושב ראש הנהלה. וביחד עם חבריו, פוסע מייקל בדרך ארוכה, לא קלה, ודואג עם הצוות הקרוב לשמור על הצביון המיוחד ועל הרעיון הגדול, שכמו בספורט, כך בציונות. אם אתה רוצה מאוד, אתה יכול. מייקל, יהודי עם לב ענק, אבא מסור וסבא מיוחד, שעם ג'ין רעייתו, 4 ילדיו, נכדיו וניניו, לעולם הוא לא לבד. כי את העושר הצרוף מוצא בחיק המשפחה המורחבת. מייקל שבא תמיד מאהבה, ותמיד הוא ראש השבט. אוהב ספורט, אוהב מוזיקה, איש העולם, שלפני שהוא דואג לעצמו, הוא פשוט דואג לכולם. ואנחנו נפרדים ממך, מייקל, נפרדים ממנהיג, מחבר. אנחנו יודעים שלתנועה הזאת תמיד תהיה חסר, בחוכמה, במחויבות, בראייה לעתיד. להתראות במכביה ה-15. בקיום ההבטחות, בדברים הנכונים שחייבים להגיד, בערכים שנסעת איתך בשתיקה, מתוך ראות, מתוך צניעות, בפירוש המכבי הכל כך אמיתי, למונח ציונות. אתה שבחזונך הצעיר, בדרכך, סללת דרך, הובלת מכבים לספורט ולעלייה. אתה שיצקת תכנים חדשים למשחקי המכביה. מייקל קווהזי, ילד קטן, פליט מלחמה. שלום לך, איש משפחה, יהודי, ציוני, מכביסט, מנהיג, עם נשמה.